ותודה רבה על ההזמנה להגיע לאירוע המרגש והמיוחד בערב זה. ככה הגענו מהמרכז ופחדנו שלא נספיק, ובסוף ככה הצלחנו, אז תודה לדוד ככה שהזמנת. טוב לראות כאן גם את הרוכשים, ובהזדמנות הזאת חשוב לי כן להגיד כמה מילים על הבנייה הירוקה ועל מי שמוביל את הדרך בארץ. בנייה ירוקה, אני חושבת, התחילה בישראל לפני כ10 שנים, 12 שנים, על ידי באמת יוזמה של אנשי מקצוע שהבינו שבנייה ירוקה היא בנייה איכותית יותר. בסופו של דבר, מדינת ישראל ב20 שנה הקרובות הולכת להכפיל את השטח הבנוי שלה, ואם אפשר, ואם אנחנו הולכים לבנות כל כך הרבה, גם בנייני מגורים, גם בתי ספר, מוסדות ציבור, משרדים, אז למה לא לעשות את זה בצורה טובה יותר, איכותית יותר, וגם שמתחשבת בסביבה, במשאבים, באנרגיה, במים, בחומרים, פסולת, כל מה שקשור למרחב הבנוי. וכדי לעשות את השינוי בשוק הבנייה, שהוא שוק כל כך מסורתי, צריך אנשים בעלי חזון מיוחד, אנשים שבאמת יכולים להסתכל מעבר לפינה ולהגיד אנחנו עושים משהו אחר. ואני חושבת שחברת אגדים והמנכ"ל דוד ישראלי שככה מוביל את הנושא הזה במספר פרויקטים, מוביל את זה גם כאן בפרויקט בטירת הכרמל, ואני בטוחה שזה לא יהיה לא הראשון ולא האחרון. מה שיפה בבנייה הירוקה שהיא מדבקת, ובכל מקום שהיא מגיעה אליה ויש יזם שהוא פורץ דרך, לאט לאט מתווספים יזמים נוספים שבונים בדרך הזאת, ובסופו של דבר מה שיפה לראות זה שבאמת אנשים שגרים בדירות שנבנו על פי התקן הישראלי לבנייה ירוקה, בסופו של דבר אומרים שהם חוסכים באנרגיה, חוסכים במים, שהחלל,